שלום לכולם, אני אורית פסרמן, אני ארכיטקטית תוכנה בחברת רדאט, אחראית על מוצר שנקרא OpenShift Data Foundation, וכמו שהנושא, אנחנו נדבר על דאטה, בדגש על רזיליאנסי, איך אנחנו שומרים שהדאטה יהיה שם ולא יאבד לנו במקרה של תקלות. והייתי שון. שלום לכולם, טוב, אתם נראה לי זוכרים אותי. הייתי פה לא מזמן. שון פס, Senior Solution Architect ברדאט. ומתעסק בעיקר בעולמות הדאטה. טוב, בואו נראה רק אם זה תופס, שלא יהיה לי פה איזה פלטה. טוב, אז שלום לכולם, אז כמו שאורית אמרה, הגענו כדי לדבר איתכם על עולמות הדאטה, איך בעצם מקרבים את עולמות הדאטה לקוברנטיס, כי זה איזשהו נדבך בקוברנטיס שעד לפני, עד הזמן האחרון בעצם היה איזשהו ציר פתוח. תמיד אמרו לא להעלות כאילו דאטה פרסיסטנסי לקוברנטיס, כי קוברנטיס לא בהכרח יודע להתממשק, אז היום אנחנו נמצאים בעולם אחר, וחשוב שנחבר אתכם לתהליך, איך הדבר הזה קרה, קצת היסטוריה, ובעצם מה הפתרון שלנו בתוך רדאט, עם מוצר שנקרא באמת OpenShift Data Foundation. טוב, אז על מה נדבר היום? אז בגדול נעשה איזשהו overview על OpenShift Data Foundation, שוב, לפני זה נגזור שנייה איך עולמות הסטורג' מתקרבים לקוברנטיס. נדבר על High Availability, ואז אני אעביר את הבמה לאורית האלופה, שתסביר על Disaster Recovery. אז בואו נתחיל. אז OpenShift Data Foundation. לא מזמן עבר ריברנדינג, מ-OpenShift Container Storage ל-OpenShift Data Foundation, בגרסאות האחרונות, למי שמכיר. המטרה היא בעצם לראות איך אנחנו ברדאט מביאים את עולמות ה-Data Persistency, ותכף נדבר גם על איזה פרוטוקולים OpenShift Data Foundation מייצא, אבל איך אנחנו בעצם מביאים את עולמות ה-Data Persistency לקוברנטיס ומאפשרים Scalable ו-Resilient Solution בעצם לכל ה-Use Cases האפשריים, נקרא לזה, שאתם תגיעו אליהם. אז בגדול המענה שאנחנו צריכים לתת הוא מענה על כמה דברים, בסדר? מן הסתם אנחנו נמצאים בעולם ה-Cloud, בסדר? וקוברנטיס נהיה איזושהי מערכת הפעלה של הדאטה סנטר, אפשר להגיד. עכשיו, כולם היום נוהרים לקוברנטיס, תזרוק אותי על קוברנטיס, שים אותי על קוברנטיס. השאלה היא, איך מטפלים בזה? כי בעצם עם הדברים האלה מגיעים המון המון אתגרים. בסדר? איך אני מטפל ב-shared file system storage? איך אני מטפל בבלוק storage? אם אני צריך object storage? כל הדברים האלה עד עכשיו היו, לצורך העניין, מערכות אחסון חיצוניות, שאני מביא בעצם לארגון. עם המערכות אחסון האלה בעצם גם הגיע הקומפלקסיטי, אז המטרה היא פה בעצם לפשט, אז בואו נעבור שנייה על איך הדברים האלה קורים. אז באופן כללי, איך קוברנטיס מתייחס לסטורג'? בסדר, אז יש לנו כמובן את שכבת הקוברנטיס, ומתחת לשכבת הקוברנטיס, או מעליה אפשר להגיד, יש בעצם רכיב או שכבה שנקראת CSI. בסדר, Container Storage Interface, זה מאפשר בסופו של דבר לכל ונדור אחסון, באשר הוא, לפתח בסופו של דבר איזשהו קונקטור נקרא לזה, או האי שבאמצע מתווך בין קוברנטיס לבין מערכת האחסון. בסדר, בשורה התחתונה זה איזשהו דימון סט, איזשהו פוד שיושב על הקלאסטר, ומהווה איזושהי שכבת תיווך. בסדר, אני מבקש persistent storage בגודל 5 ג'יגה מסוג block storage, ה-CSI driver הולך לצורך העניין למערכת האחסון, יוצר ווליום כל האורכסטרציה מלמטה, ואז אני לצורך העניין מקבל את זה mounted לתוך הפוד שלי. וכמובן כאן הגיע הפלקסיביליטי. מי שיצא לו להכיר את קוברנטיס בעולמות שלפני CSI, ההתעסקות עם סטורג' הייתה לא נחמדה. בסדר, היא כללה הרבה שינויים בסורס קוד עצמו, עם איזשהו פלאגין שנקרא פלקס ווליום. זה היה לא נעים ולא נחמד, ובאמת אם כשעולמות ה-CSI הגיעו, נהיה הרבה הרבה יותר נוח בעצם לנהל מערכות אחסון, באשר הן. מנגנוני טירינג, אם אני רוצה מערכת אחסון לבלוק סטורג', מערכת אחסון לפייל סטורג', אם אני רוצה לצורך העניין ווליום מסוג כזה, תכף נעבור על access modes וווליום מסוג אחר, shared file system, block storage, הכל נקרא לזה, מגיע לי בצורה הרבה הרבה יותר פשוטה. ואם בעצם ה-CSI drivers מגיעים גם כל מיני פלאגינים, בסדר, אם זה אלה snapshot plugins, בסופו של דבר local storage, וכל האורכסטרציה הזאת קורית בעזרת ה-CSI driver ושאר הפלאגינים מסביב. אז כמו שאמרנו, תחת כל המטריה הזאת של CSI driver, יש אובייקטים קוברנטיסים. בסדר, אז האובייקט הראשון הוא בעצם storage class, שמייצג לי איזשהו storage backend. אם לצורך העניין יש לי מערכת אחסון, מייצאת block storage, אני אצור storage class שמפנה בסופו של דבר מאחורי הקלעים למערכת האחסון הזאת.
באותה מידה, אם יש לי מערכת תחסון שמייצאת פייל סטורג', אני יכול לעשות את אותו דבר עם פייל סטורג', פה יש לי SSD, פה יש לי HDD, אני יכול ממש לשחק עם זה, ואני יכול לתת ללקוחות שלי, נקרא לזה שצורכים ממני שירות, חוויה הרבה הרבה יותר טובה. אוקיי, לדאטה וורקלודס, לצורך העניין עם IO אינטנסיב, אני אעביר לצורך העניין את, בעצם מעביר אותם דרך סטורג' קלאס של SSDs, ולעומת זאת, לכל מה שקשור לאובג'קט סטורג', אעביר את זה באובג'קט סטורג' סטורג' קלאס. כמובן, חוץ מסטורג' קלאס, כל עמות ה-Persistent Volume Claims ו-Persistent Volumes, הם מייצגים בסוף את הווליום עצמו. אז Persistent Volume Claim, בעצם היכולת שלי בצורה דינמית להקצות לעצמי רכיבי אחסון. אני מבקש מקוברנטיס 300 ג'יגה אחסון מסוג בלוק סטורג'. בסדר? בסופו של דבר, אחרי זה ה-CSI דרייבר הולך, יוצר מאחורה עם האורקסטרציה את כל מה שצריך, ועושה מאונט בעצם לפוד שלי, או לדפלוימנט שלי, או מה שזה לא יהיה, כדי שאני אקבל מאונטד בעצם את רכיב האחסון הזה. אז בעצם איזה סוגים של, נקרא לזה, של access modes ו-volume types יש לנו בעצם בקוברנטיס? אז כמובן, volume modes, בסדר? זה ההבדלים בסופו של דבר בין file storage ו-block storage. כמו שאתם יכולים לראות מאחוריי, גם ביצירה של ה-persistent volume עצמו, אני יכול לתת לו את ה-volume mode ולהגיד בדיוק מה אני מחפש. באותה מידה אני גם יכול לתת סוג של permission, בסדר? יותר נכון נקרא לזה access types. RWX, RWO, מי בעצם דומה מאוד להרשאות לינוקס? מי יוכל לגשת לפרסיסטנט ווליום הזה? כמה יוכלו לגשת אליו? לדוגמה, אם יש לי shared file system שאני רוצה לשתף בין כמה פודים באותו deployment, אני אצור RWX file system volume, ואתן לכל הפודים שלי בעצם לצורך העניין לעשות mount ולהשתמש ברכיב האחסון. באותה מידה לגבי ה-block storage, RWO, מאוד גנרי. יש כוכבית גם על זה, אנחנו נגיע אליה בהמשך. אבל גם בעולמות ה-RWO, לצורך העניין אני רוצה שפודים מנוד אחד ספציפי ייגשו ל-PV הזה, ואף אחד אחר לא יצליח. אז כשפוד אחר בקלאסטר ינסה לעשות לו מאונט, כשיש פוד מסוים שכבר משתמש בו, מן הסתם הוא לא יאפשר לו לעבור. איך כל הדבר הזה קורה באופן כללי? ואני חושב שרועי מקאוצ'בייס הזכיר את זה מקודם, כל עולמות האופרטורים. איך בעצם אנחנו עושים אורקסטרציה לכל הדבר הזה? אז הוא נותן איזו דוגמה מגניבה, האמת, DevOps guy מאוד מאוד מנוסה. בסדר, אז בסוף אופרטור הוא היכולת שלנו לבצע אורקסטרציה בצורה אבסטרקטית. בסדר, אם אני רוצה ליצור עכשיו לצורך העניין, נקרא לזה, תכף נראה איך זה בא לידי ביטוי ב-OpenShift Data Foundation, אבל אני רוצה לצורך העניין ליצור איזשהו back-end אחסון, אני יכול לבקש בצורה נורא אבסטרקטית, תן לי back-end אחסון, מאחורה כל ה... נקרא לזה The Magic Happens. בסדר? אז כל ה-Operator Framework זה בעצם, לצורך העניין, כל האקוסיסטם פה מסביב גם של OpenShift, אתם תראו הרבה הרבה, נקרא לזה חברות שהן מאוד highly invested באופרטורים, כי זו באמת הדרך לפשט ללקוחות שלנו, בעצם את התחזוקה, את התפעול, את היצירה וה-provisioning שכל השירותים שאנחנו נותנים. אז OpenShift Data Foundation, בסדר, מה היתרון המשמעותי שלו? אז תכף נגיע לעולמות הסף, אני רק אגיד איזושהי הקדמה, ספוילר, בסופו של דבר OpenShift Data Foundation בתוכו מריץ, בבטן שלו מריץ סף, והמטרה היא בעצם להביא את סף לעולמות הקונטיינר והקוברנטיס. בסדר, איך בעצם אנחנו הופכים את סף לאיזושהי מערכת שיכולה להצטרך על ידי קוברנטיס בצורה נורא נורא פשוטה, בצורה שהיא self-service, וכל הדבר הזה קורה באמצעות האופרטור. האופרטור נקרא גם כן OpenShift Data Foundation כשם המוצר, ובעצם אפשר להתקין אותו בצורה מאוד מאוד פשוטה. אז דבר ראשון, open source. בסדר, אנחנו תכף נעבור על מה מכיל כל הפרויקט הזה, שנקרא OpenShift Data Foundation, אבל הוא מכיל Community Operators, שנקרא RUC בעצם, מכיל בתוכו את סף, ומכיל בתוכו עוד נטבח שנקרא נובה, שאנחנו נסביר עליו גם בהמשך. כל הנושא של פורטביליות, בסדר? איך בעצם אנחנו... בואו נגיד את זה ככה, OpenShift Data Foundation... סבבה, הרגענו. כן, היה פה, זה הפרעה. OpenShift Data Foundation בסופו של דבר רץ איפה שOpenShift רץ. בסדר, דיברנו בבוקר שOpenShift יכול לרוץ על bare metal servers, על virtual servers, public cloud, private cloud, Raspberry Pis, בסדר, מה שתחליטו. אבל בסופו של דבר, איפה שOpenShift רץ, OpenShift Data Foundation יכול לרוץ גם כן. הוא רק צריך את רכיבי האחסון, זאת מערכת software defined, יכולה להתלבש על דיסקים פיזיים לוקליים,
וירטואליים לוקליים, או אפילו סף קלאסטר חיצוני, ולצורך העניין להנגיש את רכיבי האחסון דרך שם. דבר מאוד חשוב, המטרה ב-OpenShift Data Foundation היא לא, נקרא לזה, אף אחד לא צריך להיות storage expert. זאת אומרת, המטרה היא לפשט את זה כמה שיותר, לקרב את זה כמה שיותר ל-OpenShift Admins, כדי שיוכלו לצרוך את זה בצורה פשוטה, והניהול יהיה אבסטרקטי. אם אני רוצה ליצור storage class, UI יפה, הנה אני יוצר, ויש לי לצורך העניין block storage class. זאת אומרת, אני רוצה להקצות object storage, יוצר לעצמי איזשהו claim שיוצר לי bucket מאחורה. כאילו דברים שהם נורא נורא מופשטים, כדי שבאמת לא תצטרך להיות storage expert על מנת לתפעל אותם. וכמובן, performance at scale. בסוף זה סף מלמטה. בסדר, אני אגיד לכם שיש קלאסטרים בעולם של סף שמגיעים לעשרות פטאבייט. אז גם כאן בעולמות הקוברנטיס והקונטיינרים, המטרה היא כמובן, מתוקף היותו של OpenShift Data Foundation מוצר Software Defined Storage, ותכף נדבר איך סף נותן מענה על הדבר הזה, גם כל מה שקשור לפרפורמנס וסקייל כמובן נכלל בתוך התמונה הזאת. אז דיברנו טיפה על הפרויקט, מה מכיל OpenShift Data Foundation, אז הדבר הראשון הוא רוק, שהוא בעצם האורקסטרייטור, זה האופרטור עצמו, בסדר, רוק אופרטור, שרץ מתחת, והוא בעצם יודע לבצע את כל הפרוויז'נינג. כשאני רוצה ליצור אינסטנס של OpenShift Data Foundation, בסוף מאחורה נוצר לי סף קלאסטר. בסדר, סף קלאסטר שרץ לצורך העניין על התשתית שאני החלטתי שהוא ירוץ בה, ובסופו של... אני מתחיל לצרוך אותו, נקרא לזה בצורה מאוד מאוד אבסטרקטית, בסדר? תיצור לי OpenShift, איזשהו storage system, בסדר? מאחורי הקלעים קורה כל הקסם, כן? לקח את הדיסקים, התקין עליהם את כל הקונטיינרים שצריך להתקין עליהם, יצר storage classים, חשף אותם ללקוחות. כאילו זה ממש כך, לחיצת כפתור, מבטיח. כאילו זה לא בצחוק. ובעצם עוד שני מוצרים תחת הפרויקט הזה, בעצם סף, תכף נדבר עליו, מה בעצם סף מכיל, וחשוב גם לחבר פה לתהליך, כי הורית היא גם בעולמות ה-DR, ויהיה חשוב שתבינו טיפה איך סף עובד. הסף כפרויקט Software Defined Storage, למי שלא יודע, סף מאפשר היום גישה ל-Multi-Use Case Storage Protocol. מה זה אומר? בהתקנה של סף קלאסטר, קיבלתי אובג'קט, קיבלתי בלוק וקיבלתי פייל סטורג'. בסדר, שזה נותן מענה על בערך כל ה-Use Cases האפשריים היום, ובעולמות של קוברנטיס על אחת כמה וכמה. זאת אומרת, אני מריץ איזשהו AI אלגוריתם, אני כנראה צריך שהדאטה סט שלי ירוץ על Object Storage, ושהג'ופיטר נוטבוק שלי, אני רוצה לחלוק אותו עם אנשים אחרים, זה יהיה File System PVC. בסדר, אז כל הדברים האלה בסופו של דבר פוגשים אותי כשאני מגיע להריץ את ה-Workload שלי על OpenShift או על קוברנטיס, ולכן הדברים האלה נורא נורא חשובים. הקומפוננט האחרונה היא בעצם נובה מולטי קלאוד גייטווי, כמו שקוראים לו אצלנו ברדט, היכולת בעצם לעבוד Object Storage מולטי קלאוד. בסדר, זה אומר בשורה התחתונה, יש לי bucket שאני עובד מולו ב-OpenShift, מאחורה הוא יכול להיות distributed, יכול להיות mirrored בין Azure ל-AWS, ל-S3 compatible storage, בסדר, אם זה כל Object Storage אחר שתוכלו לחשוב עליו שתומך ב-Object Storage API, כאילו ב-S3, ואני עובד מול bucket אחד, ומאחורה הוא replicated, שוב, הוא יכול להיות חתוך בין כמה backendים, וזה מספק יתרון משמעותי, כי כשאני ארצה לדלג לצורך העניין, סתם בואו נדמיין, אני ארצה לדלג לאתר DR, אני ארצה לצורך את הסטורג' שלי מאותו מקום. בסדר? אז זה נורא נורא רלוונטי לעולמות האלה. בואו נדבר טיפה על סף. אז סף, מי שלא מכיר, שוב אמרתי, מולטי סטורג' נקרא לזה use case, נותן מענה לפייל סטורג', בלוק סטורג' ואובג'קט סטורג' במערכת אחת. בסדר? סף במהותו מוצר קודם כל אופן סורס, מן הסתם. נקנה על ידי רדט 2014 לדעתי, משהו כזה. נקנה על ידי רדט ב-2014, ובעצם המטרה שלו היא להביא איזושהי מערכת אחסון סקלבילית לעולמות בעצם, לכל עולמות הקלאוד, בסדר? אז כמו OpenShift Data Foundation, סף משתמש בקומודיטי ארדוור, אני יכול להביא איתי איזה חומרה שאני רוצה, בסדר? כל עוד יש לה דיסקים, יש לה קומפיוט ריסורסס, אני בסדר. אני מתקין סף ולצורך העניין מתחיל להשתמש במערכות אחסון. ומה שטוב מאוד בסף, ואנחנו נראה את זה גם כאן, הוא נורא סקלבילי. בסדר? יש לו מנגנוני self-healing ו-resiliency נורא נורא טובים. אני יכול לנהל טופולוגיות. אני יכול לצורך העניין לעשות distribution של סף בין רקים, בין availability zones, בין regionים, וברגע שנופל לי אחת הקומפוננטות, בסדר, נגיד availability zone נפל, אני באותה מידה מתחיל או לרפלק ל-availability zone אחר,
או שסף מריץ לצורך העניין את מלגנוני הסלפילינג שלו, בשביל להתגבר על הדבר הזה ולהנגיש לי IO עדיין. בסדר? מה מכילות הקומפוננטות של סף? אז קודם כל, איך כל הדבר הזה קורה בפועל? מתחת לסף יש קלאסטר. בסדר, הקלאסטר הזה זה קלאסטר של commodity servers. יש לי 20 שרתים פיזיים עם דיסקים מחוברים, התקנתי סף, כולם מתחילים לדבר אחד עם השני. בסדר, וזה ממש, יש סרוויסים שונים בתוך סף, שכל אחד אחראי על משהו אחר. אז הסרוויס הראשון הוא בעצם OSD, בסדר? ה-OSD זה בעצם Object Storage Daemon, זה בעצם הרכיב שבפועל מייצג את הדיסק. בסדר, לשם נכתב כל המידע. חוץ מה-OSD יש גם את רכיב המון, המוניטור, שבעצם מכיל את הסטייט של הקלאסטר, ועושה, הוא הקונטרול פליין בעצם של כל, של כל הדבר הזה. וזה, אלה ממש סרוויסים סלש קונטיינרים שרצים על השרתים ומשוחחים אחד עם השני. מן הסתם עולה השאלה בטח, לא יודע אם עלתה, אם לא עלתה, אני אשאל אותה. אבל כנראה עולה השאלה, מה מייצג את שכבות הבלוק סטורג', פייל סטורג', אובג'קט סטורג', איך זה מגיע? אז מעל כל השכבה הזאת שהצגתי כאן עכשיו, יש עוד סרוויסים שכל אחד מהם לצורך העניין מייחצן פרוטוקול אחר. בסדר, מייחצן בלוק סטורג', מייחצן פייל סטורג' ומייחצן אובג'קט סטורג'. אז על רוק דיברנו פחות או יותר, הסברנו, הוא האופרטור שממש עושה אורקסטרציה לכל הדבר הזה. בפועל, כשתפרסו OpenShift Data Foundation, תתקינו את האופרטור, אתם תראו שיש פוד שרץ, ממש נקרא רוק סף אופרטור, והוא בעצם אחראי על כל האורקסטרציה של הדבר הזה. כמובן, יתרונות משמעותיים, אבסטרקטיים, מרחיב לי את כל מנגנוני ה-CRDs, יוצר CRDs משלו, אני עובד עם costume resource שנקרא Storage System, מאחורה רוק, OpenShift Data Foundation ורוק סף דואגים להכל, כדי שאני אוכל להתחיל לצרוך את הדברים האלה על קוברנטיס. על נובה גם כן דיברנו, אמרנו עולמות המולטי-קלאוד אובג'קט סטורג', אני רוצה לעשות סטרייפינג, רוצה לעשות מירורינג בין S3 בקאנדס שונים, ובואו נדבר על בעצם איך כל הדברים שדיברנו עליהם עד עכשיו באים לידי ביטוי ב-ODF. אז דיברנו על access modes ודיברנו על volume types, אז גם כאן ב-ODF מן הסתם, מימוש בסופו של דבר של CSI drivers ואיזשהו storage plugins כאלה ואחרים. בעצם גם OpenShift Data Foundation מאפשר לנו גישת RWO או RWX, בסדר? לכל מה שקשור לסף file system, שזה בעצם השארת file system ב-OpenShift Data Foundation, אז volume types ו-access mode של file volume פלוס RWX access mode, וכמובן גם בעולמות הבלוק סטורג' באותה מידה, עם בלוק סטורג' ווליומס ו-RWO, read write once. יש כוכבית אחת, ב-OpenShift Data Foundation יש גם יכולת בעצם להשתמש ב-read write many volumes לבלוק סטורג', אבל זה כמובן נתמך רק בעולמות ה-VMים, מי שלא יודע, יש יכולת של OpenShift להריץ גם virtual machines, יש פה את החבר'ה שמריצים את זה כבר אצלהם, הם מכירים את זה טוב. אז נקרא לזה ה-persistent volumes, זה אלה שנוצרים, הם בעצם מסוג RWX, כי בסוף אנחנו רוצים לשתף את ה-boot volumes בין כל המכונות. אם יש לי טמפלייט של, לא יודע, VM של RHEL 8, אני ארצה לשתף אותו בין המון, נקרא לזה, VMים שאני פורס, כדי שבסוף הווליום הזה יועתק ב-copy on write, ואני אוכל להרים את ה-VM. בואו נסכם את הדבר הזה, בסדר? כי חשוב שנבין מה ההבדלים. אז בעולמות הישנים יותר, שהם יותר traditional נקרא לזה, המסורתיים יותר. מה שהייתי צריך זה כנראה אני רוצה לפתוח איזה שיתוף רשת, אני צריך ללכת, לבקש מאיש היחסון איזשהו, תפתח לי את השיתוף, תקצה לי NFS volume, אני צריך לקחת אותו, לעשות לו mount, יש בעיות עם הרשאות, וזה גלגל שלא נגמר, בסדר, יכול לי גם שבועיים עד שקיבלתי איזשהו נפח יחסון. לעומת זאת בעולמות הקוברנטיס, עשיתי נקישה, create persistent volume, ובאותו רגע, כשהוא נכנס לבאונד, אני יכול להתחיל להשתמש בו. אז כל השינוי התפיסתי הזה הוא משמעותי, וחשוב שגם תכירו איך הדברים האלה קורים מתחת, נקרא לזה, מתחת למנוע, ואיך אתם יכולים להתחיל להשתמש בהם. מאמין שלכל מי שפה, לצורך העניין, ככל הנראה יש לו OpenShift או קוברנטיס פלטפורם כזה או אחר, והוא כנראה גם משתמש ב-CSI drivers כאלה ואחרים, אז זו באמת היכולת להציג לכם פחות או יותר איך ילד מטפל בכל העניין הזה. בואו נדבר בקצרה, High Availability, עשינו את כל האינטרודקשן הזה, ובעצם דיברנו על מה זה סף, מה זה OpenShift Data Foundation, ואני מרגיש שהפוקוס יותר
בסשן הזה הוא תחת כל עמות ה-High-Availability וה-DR. אז בגדול, מעצם מיותו של OpenShift Data Foundation מבוסס על סף, יש לו מנגנוני פייליור נורא נורא מתקדמים, בסדר? והמנגנון הזה מטופל באמצעות Failure Domains. סף יכול, נקרא לזה, יש לו מנגנוני self-healing שיכולים להתמודד עם נפילה של דיסק, נפילה של שרת שלם, נפילה של רק, נפילה של availability zone, של region, של data center שלם, בסדר? זה הכל תלוי באיזה טופולוגיה אנחנו מנהלים את זה. כמובן שיש מיסים שאנחנו נצטרך לשלם על כל אחד מהפתרונות האלה, בין אם זה בהיבטי data protection או בהיבטי latency, אבל אפשר לעשות את זה, בסדר? סמכו עליי. אני בתפקידי הקודם בצבא, יצא לי להריץ סף קלאסטר לא קטן, הרבה פעמים גם נפלו לנו רקים שלמים, והכל המשיך, בסדר? הכל המשיך לעבוד כמו שצריך. אז בעצם כמו שאתם רואים כאן, מחבר את זה רגע לעולמות ה-OpenShift Data Foundation, יש לנו OpenShift Data Foundation Cluster בעצם פרוס על גבי OpenShift Cluster שהוא מולטי-זון, בואו נחשוב על זה רגע ביחד, OpenShift Cluster, יש לי נודים ב-AZ 1, 2 ו-3, באותה מידה, OpenShift Data Foundation פרוס גם הוא. לצורך העניין, יכולתי לאבד זון שלם. בסדר? נגיד אני רץ על AWS. זון אחד מת. אני ממשיך לתפקד. למה אני ממשיך לתפקד? כי המידע שלי הוא replicated, והמידע שלי נמצא על כל שאר הזונים, והלקוחות שלי יכולים להמשיך, נקרא לזה, להשתמש בנפחי האחסון שאני הקצתי להם. אופציה נוספת היא בעצם יכולת לעבודה עם שני availability zones. עכשיו בדרך כלל אומרים מה שתיים, ואם מפול אחד, איך הם ידעו מי אקטיבי, בסדר, זה תמיד איזשהו קונצרן שיש לנו. אז בעצם היכולת פה היא לשים איזשהו arbiter node, ולהגיד לצורך העניין, יש לי פה majority, שזה אחד הזונים פלוס הארביטר, ואז בעצם אני מחלק את כל הווליומים שלי גם כן, הם replicated במקום 3 ל-2, וככה אני מטפל במנגנוני ה-HA. גם פה אם נפל לי זון שלם, יש לי עדיין את המידע נמצא במקום אחר, ויש לי את הארביטר שמתקשר עם אחד הזונים כדי שיגיד לי לצורך העניין איפה כל הדבר הזה יכול להמשיך לחיות. פה אני אעביר לאורית. תודה רבה. כן, הערה על ה-Stretch Cluster, אז הפיצ'ר נקרא Metro DR Stretch Cluster. והדיפולט רפליקיישן הוא לא 2, אלא 4. הסיבה היא כשאנחנו, כשזה נופל, אנחנו לא רוצים להישאר עם רפליקה אחת, אלא עם 2. שוב, כי בסופו של דבר, להישאר עם עותק אחד של מידע הוא מאוד מסוכן. אז אם עד עכשיו דיברנו על מה קורה אם איבדנו חלקים קטנים מהתשתית שלנו, עכשיו אנחנו נדבר מה קורה אם באמת היה לנו אסון ואיבדנו הכל, וכאן בתמונה, זו שריפה מאוד גדולה שהייתה לפני שנה פלוס, ב-OVH, OVH דרך אגב משתמשים בסף, והם נותנים שירותי קלאוד באירופה, אחד הגדולים, הפרטיים, ופשוט הם איבדו דאטה סנטר הכי גדול באירופה, הוא נשרף לגמרי. כאילו היה, המון אתרים נפלו, ולכן אנחנו יודעים, זה יכול לקרות, זה מאוד מצער, אבל אנחנו יכולים, זה יכול לקרות בגלל טעות אנוש, שזה מה שבדרך כלל קורה בעננים. הריג'ינים שלפעמים נופלים ב-AWS או באזור או בגוגל, וזה גם יכול לקרות לדאטה סנטר שלנו, אם זה יכול להיות בגלל שיטפון, שריפה, זה יכול להיות גם לצערנו הרב, כמו עכשיו, מלחמה. אז התחום הזה של Disaster Recover מדבר על אסון מאוד גדול, ולכן כשאנחנו מדברים על זה, אנחנו רוצים שה... סייט שאנחנו משתמשים בשביל הגיבוי ריקאברי שלנו יהיה רחוק. דיברנו למשל על מזג אוויר, אם יש סופה, אם שני הדאטה סנטר שלי קרובים, בסוף שניהם ייפגעו. אנחנו רוצים שהם יהיו מאוד מאוד רחוקים. דרך אגב, זה אחד הדברים שקרו באסון התאומים, זה שלמורגן סטלין היו דאטה סנטר, אחד בכל בניין, לא כל כך עבד להם ה-DR, כי הם איבדו את שני הבניינים ואת שני הדאטה סנטר. אז דברים כאלה קורים, אנחנו רוצים מרחק גדול, פה נכנס הפיזיקה, הביטים לוקח להם זמן לעבור, הלייטנסי שלנו יהיה מאוד גבוה, נטוורק איטי. ולכן אם דיברנו קודם ל-IJ, ב-IJ אנחנו משתמשים ברפליקציה הרגילה של סף שהיא סינכרונית, זה אומר שכל כתיבה אנחנו מחכים שיהיה לנו 3 עותקים או 2, תלוי איך כתפקתם. פה ב-DR בדרך כלל מדברים על רפליקציה הסינכרונית.
הרפליקציה נעשית ברקע, ולא משפיעה בעצם על כמה זמן לוקח לנו לכתוב את הדאטה. כמובן, אם הרשתות מספיק מהירות, כי לא יודעת, יש לכם את התשתית הכי מדהימה בעולם, עדיף להשתמש ב-HA. כי הבעיה ברפליקציה הסינכרונית היא, שאם יקרה אסון, יכול להיות שאיבדנו דאטה. אנחנו צריכים להכניס את זה בשיקול. שתי יחידות מאוד חשובות שחוזרות בכל פתרונות ה-DR, זה RPO, Recovery Point Objective, כמה בעצם דאטה אני מוכנה לאבד, שעם הרבה הפתעה מודדים את זה ביחידות זמן. ו-RTO, Recovery Time Objective, כמה זמן לוקח עד שהשירות שלי חוזר, עד שיש לי recovery מלא, כשמודדים איתו את שתי היחידות האלה מהזמן של הדיזסטר. וזה כולל לכן גם את הזמן של לזהות שהיה, את הדיזסטר. ולמשל פה אתם יכולים לראות אם יש לי אפליקציה סינכרונית כל 5 דקות, יכול להיות שאני אאבד דאטה, כמה דקות של דאטה, וה-RTO זה כמה זמן שלוקח לזהות את הנפילה ולעשות ריקאברי. גם זה בדרך כלל בדקות. אחת השאלות שואלים, אז אוקיי, למה לא גיבויים? אז גיבויים יכולים לפעמים להיות טובים, אבל אם נחשוב על זה, ה-RPO של גיבויים, 5 דקות? היא אומרת שיש לנו עוד 5 דקות, יש לנו 40 דקות. אוקיי, וואו, אז נדלג. כי... נעזוב גיבויים, אז נעשה DR. כן, אני אעשה מהר. בואו נדבר על דיזסטר ריקאברי של ODF, ונעשה משהו שחשבתי לעשות 20 דקות ו-5 דקות. אז יש לנו שני סייטים. בשני הסייטים יש לנו קלאסטרים של OpenShift, בכל אחד יש קלאסטר של ODF. סייט אחד הוא הסייט האקטיבי, הוא הפריימרי שלנו, בו רץ האפליקציה. סייט השני הוא ה-Recovery Site. יש לנו שם ODF רץ, אבל האפליקציה לא רצה שם. אבל כן, אנחנו נרצה שיהיה לנו עותק של הדאטה שלנו, ואנחנו משתמשים בסינכרוניזציה של SAP, שנקראת SAP RBD Async Snap Mirroring, שמבוססת סנאפשוטים. אנחנו מגדירים את האינטרוול של הרפליקציה הזאת, ואז הסנאפשוט נלקח כל כמה זמן שהגדרנו, שה-RPO שלנו בדקות. במקרה שיהיה לנו נפילה, יהיה לנו את המידע האחרון בצד השני. אז בואו נראה איך זה נראה. נפל לי דאטה סטר אחד, זיהינו את הבעיה, אומרים ל-ODF קלאסטר בצד השני שהייתה נפילה, ולכן אנחנו בעצם עכשיו צריכים להיות, הצד השני יודע שצריך להיות פריימרי, ולכן אנחנו עושים מה שקוראים force promote, לא מתעניינים מה קורה ב-ODF בסייט אחד, ואוטומטית הופכים להיות פריימרי בדאטה סט 2. במקרה הזה יכול להיות שאיבדנו חלון מסוים של סינכרון, כי בעצם אנחנו נשתמש במידע שיש לנו. הצד השני, דאטה סנטר 1 חזר, עכשיו הוא בעצם יוצא ויסתנכן מדאטה סנטר 2, ואנחנו רוב הסיכויים נרצה להחזיר את האפליקציה לדאטה סנטר 1, ולכן מה שאנחנו עושים, זה קוראים לזה Failback או Relocate, זה דווקא נעשה כן בשיתוף פעולה, דאטה סנטר 1, ODF ודאטה סנטר 1 ו-ODF ודאטה סנטר 2 בעצם מתקשרים, והם בודקים שדאטה סנטר 1 הוא באמת גרמר להסתנכרן, יש לנו את כל המידע, ועכשיו הוא יכול להיות פריימרי, וזה נעשה בשיתוף. אז בואו נדבר מה קורה לאפליקציה שלנו. כמו שציינתי, האפליקציה היא רצה רק בדאטה סנטר 1, ולכן אני צריך להתחיל אותה בקלאסטר השני, בדאטה סנטר 2. אז בשביל להתחיל אותה, בואו נחשוב על האפליקציה של רצה ב-OpenShift Kubernetes, אני אצטרך את ההגדרה שלה, את הקונפיגורציה, את כל הימלים שלה. אני גם כמובן צריכה גישה ל-Persistent Volumes, ואני צריכה איכשהו עכשיו לחבר את ה-Persistent Volumes לאפליקציה חדשה. קצת דיבר על איך אנחנו עושים PVCs, מבקשים קליים, אז עכשיו ה-PVC זה PVC אחר, בקלאסטר של קוברנטיס אחר. אני צריכה לדעת לחבר את זה. ואז, אחרי שהאפליקציה כבר רצה, אני אצטרך לשנות בלוד בלנסר הגלובלי שלי ולהפנות את היוזרים לאפליקציה החדשה, כי אחרת לא ישתמשו.
ואם תחשבו על זה, לא דיברתי על הכל חוץ מהווליומים. אז בעצם אם אני רוצה לדבר על מה זה באמת פתרון DR שלם, לא מספיק לי לעשות רפליקציה רק לסטורג'. אני צריכה עכשיו לחבר דברים אחרים. אני צריכה שיהיה לי namespace'ים דומים בשני הקלאסטרים. אני צריכה את כל המניפסט של האפליקציות. אני צריכה כמובן לשנות את ה-load balancer, וכמובן לעשות אורקסטרציה לכל זה. ואם עוד מעט נחשוב על זה, DR בעצם זה פתרון של שני קלאסטרים ויותר. לכן זה בעצם פתרון של כמה קלאסטרים, ואני צריכה איזושהי ישות שתראה ותנהל את כל הקלאסטרים האלה, את הקונפיגורציה שלהם, את האובייקטים של קוברנטיס, ה-CRDים והאופרטורים, וכמובן לעשות אורקסטרציה וסט-אפ לכל הסטורג'. והיה גם הרצאה על observability, אני רוצה לעשות מוניטורים, לגלות שהפתרון DR שלכם לא עובד כשקרה דיזסטר, ממש ממש מאוחר מדי, ולכן צריכים לקבל אלרטים לגבי שהמצב לא תקין. אבל כמו שציינו, יש לנו פתרון בעצם לרדת לנהל קלאסטרים, ACM, אני אדלג את זה מאוד מהר, כי דיברו עליו, ו-ACM מנהל קלאסטרים, ומה שעוד טוב, יש לנו יכולת ב-ACM לגיט-אופס, לעשות הגדרות של האפליקציות בצורה דקלרטיבית, מה שאין ב-ACM זה יכולות DR. וכאן בא אופרטור חדש שהוספנו, קוראים לו רמל, ככה החלטנו, זה גם פרויקט אופן סורס. רמל זה אופרטור ל-DR של אפליקציות במערכות Cloud Native, הוא יכול להיות בעצם באופרטור כללי בקוברנטיס, ורמל בעצם הוא זה שינהל את ה-Disaster Recovery לאפליקציות שרצות בינינו. אנחנו בעצם לוקחים את רמל עם ACM ועוד EF, ורמן מרחיב את ACM בעצם שיהיה לו DR. מה שעוד רמן עושה, זה אם תחשבו על מה זה אפליקציה, אפליקציה לא חייבת שיהיה לה ווליום אחד. בדרך כלל יכול להיות שיהיו לה כמה, כשאנחנו נרצה DR, אנחנו נצטרך להסתכל על כל קבוצת הווליומים, ה-PVC'ים, שרלוונטיים לאפליקציה, ורמן יודע לנהל את הקבוצות האלה. עוד משהו ששמנו לב, שהתחלנו לממש DR ב-ODF, זה שב-CSI, אין שום, בכללי בקוברנטיס, אין API לרפליקציה של סטורג'. הוא מדבר רק על פרוויז'נים וטאץ' דיטאץ' ושום דבר. ולכן, אנחנו גם עובדים על זה אפסטרים, חייבנו את סף CSI, את ה-CSI שה-ODF משתמש בו, שיהיה לו API לרפליקציה, להגדיר קשר של רפליקציה וסטייט. ואנחנו עובדים אפסטרים, עם ה-Data Protection גוף של קוברנטיס, לנסות להרחיב את CSI שזה יהיה סטנדרט, כרגע זו הרחבה שלנו. יש לנו שני ריסורסים חדשים, יש לנו Volume Replication Class, מאוד מזכיר Stories Class, ו-Volume Replication Resource, שהוא בעצם מגדיר את המצב של הווליום, אם הוא primary, secondary, ומי הווליום המקביל אליו של הרפליקציה. וכמובן, לכל CRDים צריכים קונטרולר, אז יש לנו סיידקאר חדש, שאחראי על זה. ובואו נסתכל על רמן. אז רמן יש לו שני רכיבים. ACM יש לו את ההאב שמנהל את כל הקלאסטרים, שם יש לנו רכיב של הרמן האב, הוא אחראי על להגדיר את האפליקציה, איפה היא תרוץ, למשל אני יכולה להגיד, האפליקציה הזאת צריכה לרוץ על קלאסטר A וקלאסטר B, כשאני מעדיפה שתרוץ על קלאסטר A, כל עוד יש לי קלאסטר A, שם תרוץ האפליקציה. אבל אם יהיה נפילה, נעבור לקלאסטר B, וגם שם מזהים את כל הווליום שרלוונטיים לאפליקציה. בכל קלאסטר אחר, קלאסטרים ש-ACM מנהל, יהיה לנו רכיב של רמן קלאסטר, הוא זה שמנהל את כל הווליומים של האפליקציה, ויחסה את האורקסטרציה ברמת הסטורג', כלומר מדבר עם ODF. אז איך הכל הולך ביחד? אז אנחנו, הפתרון המלא בעצם מורכב לנו עם ACM, עם רמן, שנותן לנו את הרמה של לנהל את האפליקציות, את ההגדרות של ה-Disaster Recovery, איזה קלאסטרים יטפלו באפליקציה, ואנחנו מקבלים את ODF עם ההרחבה של ה-Volume Replication, שהיא בעצם תבצע את הרפליקציה באמת של ה-Storage בין הדאטה סנטרים, ותנהל את המעברים, את ה-Failover ו-Failback.
אז הכרנו לכם היום את OpenShift Data Foundation, שהוא בעצם רוק, סף ונובה, בתוך OpenShift, לגמרי אינטגרטיבי, כשאנחנו מנסים לתת UI ומאוד לפשט את כל הניהול של הסטורג'. שון יציג את ה-availability שלנו, הדיפולט שלנו, אולי להתקין את ODF על 3 זונים, אם יש, ואם צריך אפשר לשני דאטה סנטר, שני דאטה זונט וארביטר, ויש לנו את פתרון ה-DR החדש שלנו, שהוא ביחד עם ACM ורמן, שנותן פתרון מלא של disaster recovery של האפליקציות בעולם של cloud dating ב-OpenShift. קיבלתי שיהיה לנו זמן לשאלות, אבל אין לנו. בהפסקה. תרגישו חופשי לבוא אליי ולשאול שאלות. כמו כן, מי שמתעניין גם באפסטרים, אז אנחנו נראה, נשמח באמת לעבוד על ראמן אפסטרים והווליום רפליקיישן בקוברנטיס אפרים. תודה.